חוץ מהאיידנט הדפולטי, שזה waypoint, יש לנו שלושה סוגי איידנטים, אם זה waypoint and hazard, מסומנים W, והאזרד H, control measurement מסומן ב-C, וtarget and threat מסומן ב-T. רק שני האיידנט האלה אפשר להוסיף לראוט, שימו לב. ויש לנו תת סוגים במסך abbreviation, אז נלחץ על ABR, ונוכל לראות את כל הסוגים של האיידנט. 8 עמודים, שימו לב. אני בחרתי AM, שזה Armor Front. אז פשוט נוסיף נקודה עם IDENT AM, זה Enter, Enter, נשנה קצת את הנון צדיק, Enter, Enter. נעשה Zoom Out, ולא נראה אותה נקודה כי יש נקודות שלא רואים, אז עושים show, chord show, לסמן את כל הסימונים פה. נעשה עוד קצת זום, והנה הנקודה שיצרתי.